בסרטון הקודם דיברנו בין היתר על שלוש ספרים שבעצם אנחנו צריכים כדי לשחק מבוכים ודרקונים, שזה בעצם מדריך לשחקן שאנחנו חייבים אותו, מדריך המפלצות שיש שם פשוט מקבץ גדול מאוד של מלא מלא מפלצות מוכנות, וספר מדריך בעצם DM שזה Dungeon Master, שאפילו אני אמרתי ככה, ואני גם די סיננתי אותו הרבה מאוד זמן. אז בואו נדבר על ארבע דברים למה אני כן חושב שצריך לקרוא את מדריך ל-DM. הדבר הראשון למה כן מומלץ לקרוא את ספר לשליט המבוך זה עמוד 127 בפרק 6. יש שם בעצם מה שנקרא downtime activities, שזה בעצם כל מיני דברים שהדמויות שלכם יכולים לעשות בזמן שהם סוג של בין הרפתקאות, או שיש להם זמן כלשהו של נחת. בעצם הם נחים והם יכולים לעשות דברים מסוימים, כמו להתאמן, כמו אולי ללמוד דברים חדשים, ובעיקר מה שלפחות אני הייתי צריך זה כמה כללים על להריץ עסקים. אם יצא לכם במשחקים שלכם בתור דמויות לנהל עסק, או בתור DM'ים לתת לדמויות שלכם לנהל עסקים, אתם יכולים להבין שזה בעצם לא כזה פשוט כמו שזה נשמע, ואולי לאלתר כללים בשביל זה, זה יכול להיות קצת יותר מסובך, זה אפשרי, אבל כנראה שזה ייקח יותר זמן, וזה יהיה יותר מסובך ממה שזה באמת. אז במדריך לשליט המבוך יש את הכללים האלה, שמקילים על המשימה הזאת מאוד, לכן די מומלץ לקרוא אותם. הדבר השני, למה מומלץ לקרוא את מדריך לשליט המבוך, נמצא בפרק 8, בעמוד 252 בגרסה האנגלית. זה בעצם מרדפים. עכשיו, שוב פעם, מרדפים זה משהו שלא תמיד קורה במשחקים ולא קורה כל סשן, וכשאנחנו כן נתקלים בזה, זה יכול קצת לתסבך, כי מרדף זה משהו, זה לא כמו קרב שיש לנו בעצם כל סיבוב ושש שניות ואפשר לדבר ולחשוב מה אנחנו עושים. מרדף, כדי שהוא יצא טוב כמו בקולנוע, אנחנו רוצים שיהיה בו אקשן, שלא יהיה יותר מדי זמן לחשוב, אין יותר מדי זמן לחשוב על אסטרטגיה, איפה אני רץ עכשיו ואיפה אני מתחבא. אנחנו רוצים שזה יזרום, וכדי שזה יזרום הכללים צריכים להיות יחסית פשוטים ועם זאת מעניינים. אז במקום שוב פעם להמציא גלגל מחדש, אנחנו כן יכולים לקרוא את מדריך לשליט המבוך ובעצם לראות שם בפרק 8 את הכללים של המרדף. וזה די מגניב, כי יש שם כל מיני complications, שזה בעצם כל מיני תסבוכים שקורים בזמן המרדף, גם אם זה מרדף בטבע, נגיד ביער או משהו כזה, או שזה מרדף בתוך העיר, על הבניינים, על גגות אולי, או בתוך רחוב, או סמטאות וכל מיני דברים כאלה. וזה די מגניב, וזה יכול להפוך את המרדף שלכם לחלק מתוח ומגניב בתוך המערכה. הדבר השלישי, למה כדאי לקרוא את מדריך לשליט המבוך, גם נמצא בפרק 8, בעמוד 257, וזה בעצם רעלים. לרוב בהרפתקאות שלנו יהיה לנו לפחות דמות אחת שהיא תהיה גנב בסאב-קלאס של אסאסין. כי המון אנשים אוהבים אסאסין, שזה בעצם רוצח כזה, מתגנב והכל, ואסאסין יכול להשתמש טוב בכל מיני רעלים. קרה לי לפחות, אולי גם לכם, שהשחקנים שמשחקים אסאסין רצו כל מיני רעלים, אולי לקנות, אולי להכין לבד, ולא תמיד יש לכם בשלוף איזה משהו שאפשר להגיד, כי אז צריך להתחשב האם זה באמת מאוזן, האם זה לא רעל חזק מדי, או להפך, אולי זה רעל חלש מדי ואז אין בו שום תועלת. צריך למצוא איזשהו איזון כזה. אז לזה יש לנו פתרון במדריך לשליט המבוך בחלק 8, עמוד 257 בספר באנגלית. יש שם רעלים ויש שם דוגמאות של רעלים. עכשיו, כמובן שזה לא כל הרעלים שקיימים, אבל זה איזשהו בסיס שיכול לתת לכם הזדמנות לתת לשחקנים שלכם שמשחקים אסאסינים או אולי קלאסים אחרים שרוצים רעלים, רעלים מסוימים במחירים שלהם ובדיוק מה הם עושים ואיזשהו 7th rows שצריך כדי להתגבר עליהם ודברים נוספים שקשורים ברעלים. והדבר הרביעי, למה כדאי לקרוא את מדריך לשליט המבוך? גם נמצא בפרק 8, יש בפרק 8 המון דברים מעניינים ומועילים. הדבר הזה נמצא בעמוד 255 בספר באנגלית, וזה בעצם כל מיני מכונות מלחמה ומצור. עכשיו, כן, לא בכל ההרפתקאות, במיוחד כנראה לא בדרגות הנמוכות, אנחנו נצטרך מכונות מצור, או שאנחנו נהיה איזה גיבורים ש...
מחזיקים איזושהי עיר במצור או משהו כזה, אבל אולי ברמות מתקדמות יותר, ברמות גבוהות יותר, כשהשחקנים כבר הופכים להיות סוג של גיבורים, או אולי להפך, רשעים, הם כן נכנסים לאיזושהי מלחמה, ויש מצור, והם צריכים לתפעל את המצור הזה. אז יש לנו כללים ופירוטים של כל מיני מכונות מצור, כמו מגדלים ענקיים, או אולי קטפולטות, או כל מיני דברים כאלה. שוב פעם, אפשר להמציא את הכל לבד, אבל אם אנחנו רוצים לחסוך קצת, עשו את זה כבר בשבילנו. לא סתם אנשים כתבו עוד ספר שלם, שזה מדריך לשליט המבוך, הם כבר פירטו את המכונות האלה, אפשר לקרוא, אפשר לשנות, אבל זה לפחות נותן לנו בסיס מסוים, ויש שם די מספיק מכונות שאנחנו יכולים להסתדר איתן. אז אני מקווה שהסרטון הזה עזר לכם קצת, ואני מקווה שאלה שבעצם הדיאמים אצלכם במשחק, יהיה זמן ומשמעות לקרוא את מדריך לשליט המבוך, כי יש שם דברים מעניינים, יש שם דברים שאולי לא חשבתם עליהם, אבל הם יכולים לעזור לכם. אז אם אהבתם, תירשמו לערוץ, תלחצו על הפעמון ככה שתדעו כל פעם שסרטון חדש יוצא, שיהיה לכם אחלה שבוע ואחלה משחק.